שבעה באוקטובר, יום שידורי מיוחד. עכשיו, אראל סגל. בוקר טוב, מאזינות ומאזינים, שבעה באוקטובר 2024, אי בתשרי. ואנחנו ממשיכים בעצם יום שלא נגמר כבר ולא ייגמר לעולם. כתבתי את זה ביום שאחרי, שזה היה היום השחור ביותר מאז עצרו ארובות אושוויץ את פעולתם. אחרי פרעות קישינב ב-1903, הרצל חשב על חניית ביניים באוגנדה, וזאב ז'בוטינסקי הוליד את רעיון הקמת כוח המגן העברי. שנתיים אחר כך, ב-1905, כוח יהודי הניס פורים אחרים בקישינב. צהל כקונספט הוקם בקישינב. קפצנו בזמן 120 שנה, יש לנו מדינה, יש לנו צהל, אבל קיבלנו קישינב. ודבר אחד למדנו בשבעה באוקטובר, מה היה קורה אם לא היינו מנצחים במלחמת השחרור? מה היה קורה אם לא היינו מנצחים בכל המלחמות שלנו? אנחנו מקדישים את יום השידורים הזה, את השעה הזאת, באמת לניתוח ועיבוד כמה שאפשר, כמה שניתן, את הרגעים הקשים שחווינו כאומה, ובפרט כאן בכפר עזה וביישובי העוטף, את מתקפת הטרור האיומה הזאת, את הטבח הנורא. אנחנו נדבר עם אנשים שהיו כאן, אנשים ששילמו מחיר כבד, ונזכור תמיד. נפתח, בכל זאת יש לנו לוחמים שנלחמים כרגע גם ברצועת עזה, גם בלבנון, גם ביהודה ושומרון ובעוד חזיתות. שלום לנועם אמיר, הפרשן הצבאי של ערוץ 14. שלום, בוקר טוב. איפה אתה היית בשבעה באוקטובר בבוקר? אני מתחיל את הבוקר בבית בכפר יונה, מבין בתוך דקות בודדות שאנחנו באירוע אחר לגמרי. אזור השעה 7:30 כבר עושה את הדרך דרומה, ובשלב מסוים מוקפץ למילואים. התחיל בעצם 130 ימי מילואים, שאני מחלק את הזמן שלי בין הצבא לבין העבודה. אז עבדתי גם במקור ראשון, בין מקור ראשון לצד פרשנות בערוץ 14 למילואים, 130 ימי מילואים. אז הנה, בדיוק התחום העבודה מתערבב שלך, גם העבודה, גם המילואים וגם הצבא. עכשיו ירי, הנה, ירי על אזור השפלה, אזור חולון, ראשון לציון. נכון. תל אביב. נכון כרגע, שמגיעות אגב מרקטות שמשוגרות מרצועת עזה. מתח שכוון כנראה לשעה 11 בבוקר, באמצעות טיימרים. לא יודע להגיד לך כרגע מאיפה ברצועה, או צפון, או חאן יונס, אבל חמאס, וזה גם מה שהעריכו בצה"ל, גם פרסמנו את זה אתמול בערב, נערך ליממה שבה הוא ינסה לשגר כמה שיותר. היה ניסיון כזה גם בבוקר, הוא לא כל כך צלח, למעט 4 רקטות, צה"ל הצליח להשמיד את המשגרים לפני שהם בעצם הופעלו. ואני מניח שהוא ינסה במהלך היום גם לשגר יותר, גם לאתגר את הכוחות שלנו בתוך רצועת עזה, ואולי גם לקחת אחריות על ניסיונות, או אם חלילה התממשו פיגועים במהלך היום בשטח ישראל. לזה פחות או יותר נערכים. צריך לקחת בחשבון שזה יום מאוד עצים, שהם ינסו לייצר בעיקר תחושה של הם עדיין קיימים, עדיין שולטים, עדיין יש להם את היכולות, מה שאתה רואה. יש יכולות, לא משמעותיות, אבל עדיין קיימות. בגלל הסמליות, בוודאי, בגלל היום הזה. אז אתה יודע מה, בוא נעשה איזה סקירה קצרה של המצב כרגע בחזיתות, ואז ננסה לנתח את הלחימה ברצועת עזה, שקשורה באמת מה שהתחיל בשבעה באוקטובר, ועד אנחנו נמצאים היום בשבעה באוקטובר, שנה שלמה עברה. אז באמת, בוא נתחיל בצפון, כי זה כרגע הגזרה היותר חמה. מה קורה שם? לילה שוב פעם, שורה של מטרות, בדחיה בבירות, ממשיכים לקחת הרבה מאוד אמל"ח מהדחיה בבירות. חיזבאללה פשוט מיס שם כל חלקת תת קרקע שאפשר בכמות הסדורה של טילים ורקטות. במקביל נכנסת אוגדה שלישית כבר ללבנון, אוגדה 91, אוגדה שלישית, אוגדה רביעית, אני כבר אלשם שלישית, נכנסת לפעולה קרקעית שם, אחרי שאתמול בלילה מכריזים על שטחים צבאיים סגורים בכמה יישובים. מטרה כרגע היא להגיע לעוד אזורים בדרום לבנון, להשתלט על עוד מתחמי תת קרקע, עוד לחימה מול מחבלים, לחסל כמה שיותר ולהשמיד כמה שיותר תשתיות, בעיקר
מה שקשור למה שמחכה מתחת לאדמה, ואנחנו רואים בימים האחרונים כמה צהל מוצא מתחת לאדמה, הרבה מאוד אמלח, אפילו בצבא מופתעים מהכמות. אני חושב שהמשימה קודם כל לסיים את המשולש הזה שנקרא בירות, בעלבק ודרום לבנון, ואז עכשיו אפילו קצת יותר לעומק, לכיוון צפון מדינת לבנון, לקחת משם גם כן יכולות שחיזבאללה מחזיק, וכרגע צריך לומר, לא משתמש בהם, עדיין לא משתמש בהם. כן, כי אנחנו מעריכים שיש לו עדיין יכולות שהוא לא משתמש. זה לא עניין של שהוא לא יכול, יכול להיות שהוא גם שומר דברים להמשך. המהלך הקרקעי, אתה אומר, נמשך, יתעצם בימים הקרובים? כן, ללך ויתעצם מיום ליום, ככל שנכנסים יותר כוחות קרקעיים פנימה, בשיטת הפשיטות אגב שלמדנו אותה ברצועת עזה, כלומר אתה נכנס לפעולה מבצעית, מבצע אותה, מסיים אותה, יוצא החוצה. מניח שגם יעשו הרבה נגלות של צוותי קרב חטיבתיים, יחסו כוחות, יוציאו כוחות, לא ייתנו לכוח לשבת כוח הרבה באזורים כאלה. האזורים הללו הם הרבה יותר מורכבים מרצועת עזה. הרבה מאוד נונטטים יש שם, צריך להתמודד עם הדבר הזה, להשמיד את זה, גם את המשגרים וגם את המחסני המלח שיש שם, וזאת המשימה לימים הקרובים, אני מניח אפילו גם לשבועות הקרובים. וברצועת עזה אתמול שלשום החלה לחימה מחודשת באזור צפון הרצועה, דגש על ג'באליה, כניסה משני צירים, גם שם מתעצם את הפעולה? כן, יש שם עבודה שצריך לטפל בשורה של מטרות שצהל צובר בשבועות האחרונים, מאז שבעצם הוא הופכת זירה צפון לזירה מרכזית. הירידה ברצועת עזה יצרה הזדמנות עבור חמאס לחזור חזרה החוצה, לצאת מהמנהרות, זה גם כן מייצר הזדמנות בשבילנו, אחד, לאסוף מודיעין, ושתיים, לחסל אותם. אז יש שם הרבה מאוד חיסולים, הרבה מאוד תקיפות מהאוויר, הרבה טנקים שפוגעים בהרבה מאוד מחבלים, וזה בדיוק כרגע המשימה, לפגוע בכל השליטה הזו. יש הרבה מאוד שיח על השאלה בצפון הרצועה, האם אנחנו תופסים את הרצועה הזאת בשליטה מוחלטת, כלומר, לא כיבוש של פשיטות, אלא כיבוש באחיזה בשליטה צבאית שם, האם זאת תחילתה של השליטה הצבאית של צה"ל ברצועת עזה? והיה ואכן זה מה שיחליטו בסופו של דבר לעשות. משמעות היא באמת באמת דרמטית, כי אתה לוקח בעצם שטח מאוד משמעותי בעזה, שהוא אתגר ביטחוני מאוד מאוד גדול, בטח ליישובים, וגם לאזורים שבהם אפשר להוציא רקטות ושיגורים, כמו שאנחנו רואים בשעה האחרונה. ובגדול המטרה היא לתפוס שם את השטח, אני מקווה שזה גם מה שיעשו. זה אמור לפרק לחמאס יכולת מאוד גדולה, וכמובן אפשרות אולי בעתיד להחזיר גם עזתים לשם, אם אתה שולט שם צבאי, וכמובן לשלוט על הסיוע ההומניטרי. אבל אם להודות על האמת, הרי עד שצהל לא ייקח אחריות על הסיוע ההומניטרי, בדיוק, יהיה לסיים את המשימה שם. כי כל עוד הסיוע ההומניטרי נגזל על ידי חמאס, ונמכר שם בכל כך הרבה כסף, ברמת ביזה מטורפת, אז אי אפשר יהיה לשלוט באזה. אבל נועם, היה ויכוח בתוך הצבא, אני מבין שהיה ויכוח בתוך הצבא, יש את העמדה של גלנט והמטפש ורוב הצבא, ויש את העמדה לדעתי של מזכיר הצבאי של ראש הממשלה. לאן זה הולך? אני חושב שבשורה התחתונה זה ילך לעמדה של ראש הממשלה והמזכיר שלו. הצבא לא אוהב את הרעיון הזה, הוא לא רוצה את הרעיון הזה. הוא לא רוצה מלחילת המלחמה להתעסק בכל מה שקשור לסיוע הומניטרי. אבל הצבא רוצה הרבה דברים והוא לא מקבל אותם ברצועת עזה. יש למשל לתוכנית היום שאחרי שהגה אותה גלנט וטען שהצבא תומך בה בצורה נלבת, והתברר אחר כך שלא כל כך בצורה נלבת, תוכנית הזאת היא לא תמומש בשלב הזה. וכל עוד לא מחסלים את יחיא סינואר ואת אח שלו מוחמד סינואר, אי אפשר יהיה לדון על מישהו שיתפוס את הרצועה ביום שאחרי, לפחות לא בשלב הזה, בטח לא בשלב שיש לחימה עצימה בלבנון. יכול להיות שבעוד מספר שבועות שהלחימה בלבנון תקבל שינוי בתפיסה שלה, יחשבו על עזה בצורה אחרת. כרגע אני לא רואה את זה קורה, ולכן אין דרך אחרת מאשר לקרוא למה שקורה כרגע בעזה הערכות והכנה לשליטה צבאית מלאה. זה כולל כמובן גם מסופו של דבר שליטה על הסיוע ההומניטרי. נועם אמיר, הפרשן הצבאי של ערוץ 14, אני מאוד מאוד מודה לך שדיברת איתנו הבוקר הזה. תודה. ועכשיו אנחנו עם היי. היי הוא מסתערב במשמר הגבול, הוא נפצע בשבעה באוקטובר בקיבוץ נחל עוז, בחור צעיר. הוא יושב פה איתי, ראול פנים, אהלן היי. שלום. בוא תספר לנו על היום הזה, איך זה מתחיל, איך אתה מגיע. באותו בוקר הייתי בבית, התעוררתי לסרטונים של הזוועות, קיבלתי הודעות מחברים שהם פצועים, שחברים שלהם פצועים באזור המסיבה. לקחתי רכב, ציוד עזרה ראשונה, לקחתי מיקומים שלהם בוואטסאפ, דיברתי איתם.
טסתי לדרום. מירושלים, זאת אומרת, שמת מדים, לקחת נשק ויצאת? לקחתי את הנשק אישי ויצאתי דרומה, כן. כן. ואתה ביומיום, אתה ביחידת בימס, אולי ביחידת הדגל של מג"ב. נכון, כן. ובדרך כלל האזור שאתה עובד בו, אני מניח, זה יהודה ושומרון, לא אזור הדרום. כל אזור המדינה. כל אזור המדינה. גם יהודה ושומרון. ואז אתה מגיע עצמאית, נוסע ברכב לבד? נכון, נוסע ברכב לבד, יורד עצמאית. בדרך אני ראיתי עוד שני קצינים של צה"ל שלא ידעו לאיפה להגיע, לקחתי אותם איתי. התחלנו תנועה לכיוון אזור שובה, היה שם חפ"ק. טיפלתי שם בכמה פצועים. הצלחתי להכווין כוחות לפצועים שדיברתי איתם מאזור המסיבה. חילצו אותם. התחלנו תנועה לכיוון נחל עוז. חילצנו שם אזרחים. חברתי לכוח של סיירת גבעתי, שם אנחנו היינו איזה רפואי. מי שהיה צריך סיוע רפואי, אנחנו... אתה פרמדיק? לא. אבל כל לוחם יודע לתת מענה רפואי ראשוני ומציל חיים. כן. אז בעיקרון זה מה שאנחנו יועדנו אליו. אתה מגיע, אתה מצטרף חובר לכוח של גבעתי? כן. ואז מה קורה? נכנסנו לתוך חשוב של נחל עוז. למזלי אני מצאתי שם נשק על הרצפה, כי הייתי רק עם מקדח. כן. חילצנו אזרחים מהבתים שלהם, ובאחד מהזיגים שם היה בית שהוא חשוד כבית עם מחבל, קיבלתי כדור ליד. שמתי חוסם עורקים מאוד לוחם שעזר לי, פינינו את עצמנו לכיוון בית החולים, נסענו צפונה, על 232. זהו בעיקרון. כן, אתה מספר את זה קצר, אבל זה היה שעות ארוכות, אני מניח, והרבה לחימה, הרבה אדרנלין, הרבה סכנה. תתאר מה אתה רואה, אתה מגיע לנחל עוז, תיארת על עצמך אי פעם שתגיע ליישוב ישראלי, שיראה כמו קישינב, כמו זירת פוגרום, שבעצם אנחנו כמעט חסרי אונים. לא עלה לי תסריט כזה בראש בחיים. בחיים לא חשבתי שאני אגיע למצב כזה קיצוני, אבל הנה זה קרה, ואנחנו היום יודעים שכל דבר יכול לקרות פה. אוקיי, ומה נגיד, למשל, מה תובנות במובן הזה, נגיד, שאתה מסתכל על ה... אתה לוקח אותך קצת מבט יותר גדול. מה אתה לוקח מאותו יום? על לחימה, על בכלל? אין תרחיש שלא יכול לקרות, אנחנו צריכים להעריך לכל דבר, ואנחנו נעמוד איתנים מול כל גורם שינסה לפגוע בנו. אין אחד שאנחנו לא נשים את הידיים שלו עלינו ונתפוס אותו. בין אם זה לפני, בין אם זה אחרי שהוא מבצע. דמו בראשו. אבל זה גם כן, מה גורם לאדם? הרי רוב האנשים לא קמו ויצאו מהבית, כולל גם חלק מה, אתה יודע, גם אנשים שהיו לוחמים וכולי. לא קיבלת הוראה להגיע לדרום, עצמאית. מה הוציא אותך מהבית? נכון, בסוף ערך הצלת חיי אדם זה ערך שהוא נר לרגלנו, נר ביחידה, הוא מוביל אותנו קדימה, והידיעה שחיי אדם כרגע בסכנה ושהם תלויים בנו בעזרה של לוחמים, זה דבר שהוביל את כל הלוחמים לחתור למגע שם. אתה איש קבע? נכון. אתה כל השנים היית בימ"ס? לא, את השירות הסדיר שלי התחלתי בצה"ל, השתחררתי והתגייסתי למה. היית לוחם בצה"ל? נכון. איפה? בצנחנים. בצנחנים, ואז התגייסת, כלומר, כאיש קבע, והיסם, נגיד, הימ"ס במהלך המלחמה השתתף גם בעוד מקום, מעבר ל... גם השתתף במאמץ המלחמתי ברצועה? גם במאמץ, לא, בתוך הרצועה היחידה שלי לא הייתה. היו הרבה מאוד אירועי טרור ברחבי המדינה שאנחנו סיכלנו. גם חלקם קשורים למחבלים שהיו בשבעה באוקטובר שצריכו להצטנן לתוך הארץ. מה זאת אומרת? היו כאלה שהצלחו והצלחתם, זה בימים הקרובים אחרי החדירה, או גם אחרי, בוא נאמר, זמן יותר ממושך? גם וגם, גם וגם. אתה יכול לספר לנו סיפור כזה? אני מעדיף לשמור על ביטחון מידע. הבנתי. זאת אומרת, אז כן היו מחבלים שהצליחו בסופו של דבר להישאר, כי ראינו בטויוטות שלהם שקי תמרים וג'ריקנים של מים. כלומר, להערכתך הם התכוונו להישאר בשטח. הם תכננו לשתות, אני מניח, כן. כן, תכננו לשתות פה. ותכננו לשעות פה וכולי, ואיך אתה, מה אתה... נניח, אתה יודע, דיברתי עם אנשים שנלחמו ברצועה וכולי. ההצלחה שלהם בשבעה באוקטובר נבע מהמספר הגדול שהם הגיעו מול שני גדודים וקטנים ולמת ההפתעה. נכון. אבל כלוחמים, התרשמת מהם? בסוף הם הגיעו לתוצאות שהן מאוד מאוד גרועות מבחינתנו, שזה בסוף הרג של... המון אזרחים? המון המון, כן. ובסוף זה הפצד שלנו באותו קרב, אבל לא במלחמה, כי במלחמה אנחנו נצחים ואנחנו נעמוד איתנים מול כל גורם.
איזה עוד דברים לקחת מהאירוע הזה, מהשבעה באוקטובר? אתה בחור צעיר, אתה בן 24, כל החיים לפניך, אני מניח, אתה רוצה להישאר במערכת הביטחון, אתה מעוניין להישאר כאילו בתפקיד? ללא צל של ספק, כן. יש לנו עוד הרבה מאוד מטרות להשיג אותן, וזה ייקח זמן, כמה זמן שזה ייקח, אני שם. כמה הימז דומה למה שאנחנו מכירים מסדרות טלוויזיה, פאודה וכאלה? בסוף הדמיון מאוד מאוד משחק פה. כן. יש לנו הרבה מאוד אתגרים שאנחנו צריכים להיות מאוד מאוד יצירתיים, ו... יש דברים שהם לא רחוקים. צריך לומר שהימ"ס הפכה להיות הגו-טו שלה, גם של הצבא ובכלל בדברים, בכל מה שקשור להסתערבות. זה לקח, זה היה פעם, היו יחידות צהליות, היום זה, היום זה מגב, זה, זה, זה מחייב הרבה יותר, לא? כאילו, מבחינת היחס אליכם. גם, כי בסוף יש לך סטנדרט מאוד מאוד גבוה שצריך לעמוד בו, ומשימות מאוד מאוד מאתגרות, ובסוף אנחנו עומדים בהכל. כל דבר אנחנו מבצעים, הכל. ותן לי להבין דבר אחד, ומה אתה מאחל לעצמך? בתוך הרגע השחור הזה, אתה אחד הגיבורים, אתה אחד מהגיבורים של אותו יום, מה אתה מאחל לנו? וגם לעצמך. לפני שאני אחל לעצמי, אני קודם כל לאחל לחזרתם של 101 החטופים שלנו, מקווה שהם יחזרו במהרה, ומאחל לנו ניצחון, ומאחל לעם היפה שלנו שנמשיך לעמוד איתנים מול כל אתגר. אנחנו עם של אריות ולוויות. לא פעם ראשונה שניסו להשמיד אותנו, לא יצליחו, לא עכשיו ולא בעתיד. אנחנו חזקים. היי, שהוא מסתערב ביחידת המסתערבים של מג"ב, איש קבע, הוא נפצע בשבעה באוקטובר בקיבוץ נחל עוז, חתר למגע, הגיע מהבית, ואני רק יכול להגיד לך תודה רבה בשם עם ישראל. תודה רבה. ולאמר לך באמת, כאילו, אתה יודע, תודה, מה שאני יכול להגיד. תודה לך. תודה לך, אדוני. ועכשיו מוריד את האוזניות ותכף הוא יתרחק ואז יוכל להוריד את כיסוי הפנים, כי החבר'ה של הימ"ס הם צריכים להיות, הם מסתערבים, אז אסור לחשוף את הפנים שלהם. ועכשיו אני רוצה לומר שלום לאריה כהן. אריה הוא אביו של סרן שילו כהן, תושב שדרות, מפקד צוות מיחידת שלדג שנפל בקרב בקיבוץ בארי בשבעה באוקטובר, בן 24 בנופלו. שלום אריה. שלום, בוקר טוב. בוא תספר לנו על שילו. שילו הוא ילד סנדוויץ' שלנו מתוך חמישה אחים. חייכן, שמח. ילד עם הרבה חוש הומור. והוא היה קצין, בעצם היה מפקד בסיירת שלדג, יחידת שלדג. ובשמחת תורה הוא היה בבית בכל החג. בכל החג הוא היה ברגילה, וכשהטילו הקסאמים והבלגן, ואחרי זמן מסוים הוא כבר הבין שצריך איכשהו לחפור, ובעצם הוא עשה מתמטיקה, אני קורא לה מתמטיקה ישראלית פשוטה, אנחנו נסתדר, במקום שאני אעלה צפונה ליחידה ולעשות את הטיול שלי, הם יורידו לי את זה לדרום, אני אפגוש אותם בדרום באיזושהי נקודה, ואני אקח את הציוד שלי, והוא חתר ובעצם הגיע לצומת נרעם, ושם הוא היה צוות של מטכ"ל שהגיע לצומת להוריד פצוע, שילה זיהה את המפקד של מטכ"ל, סיים איתו קורס קצינים, ואמר לו, זהו, אני איתך כל היום, ובעצם הוא היה איתם כל היום כמעט, צולטן, עד שהגיעו לבארי, ובארי אחרי זמן שנלחמו ותיהרו מספר בתים, בעצם שילו, היה ירי מסיבי לשילו ועוד לוחם מטכ"ל, ובעצם שילו נהרג בבארי ב-5 בערב בסוף יום לחימה שהוא חתר אליו. כן, שילה היה גיבור, הוא הגיע, הוא נלחם, הם גם הצילו הרבה אנשים, ואתה, אני רוצה להבין, והוא מוכיח לנו גם משהו, אריה, שהדור הזה של הבנים, יכול להיות שהדור שלנו קלקל קצת זה, אבל הדור הזה של הילדים הם דור של גיבורים, והם דור תקומה שלא שיערנו עד כמה. לגמרי. אני רוצה באמת, תספר עוד, כדי שאנשים יבינו מי הוא שילה, כי בסוף אתה יודע, הילדים היפים האלה, אסור שנשכח אותם, את הגיבורים הללו,
תן עוד משהו שהם, אתה יודע, שילו את המפיינים. שילו היה לוחם, אבל קודם כל הוא היה בן אדם. הוא קודם כל דאג, היו לו חיילים, הוא הכשיר צוות חדש בשלדג, באמצע ההכשרה שלהם, הוא דאג שיהיה להם טוב, הוא דאג שכל אחד יקבל את היחס, לא רק מפקד, אלא גם כאבא. הוא ילד אהוב, היה מדריך בבני עקיבא המון שנים, חניכים במהלך השנה הזאת הצלחנו להנציח את שילו במצפה, בכמה דברים טובים, ואפילו בסניף עשו איזה גינה לזכרו, שאני נתנוך אותה בשבוע הבא. אני חושב שצריך לצרף לשילו, לסיפור עליו, לאמירה שלו, אני חושב מה שהוא היה רוצה ומצפה מאיתנו שאנחנו נתנהל. אני חושב שהוא היה רוצה היום שאנחנו נספר את הגבורות, לא נספר את ההתבחיינות, היא קיימת. אנחנו צריכים לדבר ולחקור את מה שקרה ואיך הגענו, אבל יותר מזה צריך לדבר על הגבורה. אני היום חונכים בסדרות אנדרטה לשביעי לאוקטובר. אנדרטה שהרשות בנתה אותה, ואני ניהלתי את ההקמה שלה במתוקף תפקידי, והאנדרטה הזאת היא אנדרטה שמספרת גבורה, היא אנדרטה שמספרת עוז, היא אנדרטה שזוכרת את הנופלים, אבל היא לא מדברת רק על דפקו אותי, לא היו. אנחנו צריכים לספר את הגבורות, את העוז. אני אומר, קודם כל גבורה, אחר כך הכאב. הוא לא יורד, הוא לא מתקהה, הוא משתבח. כשאתה מקדים גבורה לילדים כמו שילו, לילדים אחרים, למאות, לצערנו מאות, ואנחנו מקווים שזה מה שהיה בראש השנה, זה יהיה האחרונים. אנחנו לא רוצים אף אמא בוכה. אבל אם כבר נגזר, ואנחנו אנשי אמונה, יודעים שהקדוש ברוך הוא גוזר, אז אם כבר נגזר, אנחנו צריכים לספר את הגבורה, כי אם לא נבין שהקדוש ברוך הוא מוביל את המהלך, ויש בעצם ראייה של תקומת עם ישראל, וחזון הנביאים מתגשם, ואנחנו יכולים לראות את זה, מי שרוצה לראות, מי שלא רוצה לראות, זכותו. אבל אנחנו שכן רוצים לראות, אנחנו צריכים לדבר על הגבורות, על הניצחון, על העוז. אנחנו במלחמה, לא עכשיו עושים חשבונות, עכשיו מלחמים, אנחנו כבר מנצחים. זה שאנחנו במלחמה ארוכה כזאת, ויש לעם את התעצומות להיות במשך מלחמה כזאת, זה כבר ניצחון. חזרנו ל... הרתעה שלנו, להציר בנורא שלנו, אנחנו לא בוחרים אותו, אנחנו לא רוצים אותו כברירת מחדל, את שתערנו הרוגים, אבל אם כבר נגזר עלינו, אנחנו רוצים לספר לדורות הבאים, איך ילד כמו שילו ואחרים, יצא מהבית, בלי לחשוב כלום, יצא עם בערך מדהים, עם נשק של אח שלו בכלל, כי לא היה לו נשק, וחתר למגע, בשביל השכנים, האחים שלו בבארי, תיאורטית הוא יכול להגיד, אני לא מכיר, לא... והוא לא חשב ככה. זה באמת... צריך לומר, גם סדרות באותו יום, גם סדרות הותקפה באותו יום, אבל הוא חשב ללכת למקום שהוא בו נדרש ביותר, גיבור אמיתי. צריך לומר, גם קצין בשלדג, זה לא הולך ברגל, זה יחידה מיוחדת, ואין ספק שעם ישראל לא רק חייב לו, גאה בו, גאה בבנים האלו, ומבין שמגש, אין מדינה בלי מגש, אין מגש כסף במובן הזה שזה חינם. את המחירים האלה משלמים משפחות, והטובים ביותר נופלים, ככה זה. ארי, אתה גם חבר הפורום לזיכרון לאומי, ואנחנו מכאן קוראים גם יחד איתך להנצחה לאומית ראויה לנופלים. ראויה מאוד, אנחנו צריכים לדורות הבאים, לדורות צריכים הנצחה, שאנחנו נוכל להתגאות, וזה כבר קרה מה שקרה. צריכים לדורות הבאים להמשיך להנחיח את המדינה, להמשיך להנחיח את הגבורה. אנחנו צריכים לדבר בעוז, זה מה שחשוב, היותר חשוב. אנחנו את הוויכוחים יהיו תמיד, אנחנו צריכים שנדבר בעוז וגבורה, בזיכרון גאה, זיכרון שהוא לא משתפן. אני מזמין אותך לבוא לאתר
שחונכים בסדרות, הוא מדבר בשפה הזאת, הוא מדבר בשפה של גבורה ועוז, עם הזכור הנופלים, אנחנו לא שוכחים אותם אף פעם, אנחנו לא שוכחים אותם, אבל אנחנו צריכים שידברו ביתר שאת, ביתר גבורה, ביתר אמונה לצדקת הדרך של כולנו. אריה, חיזקת אותנו, תודה רבה לך, שנה טובה, תאחל לעם ישראל ותברך את עם ישראל, אנחנו מברכים אותך, תברך את עם ישראל, אנחנו מקשיבים. אמן, אנחנו מברכים אותם בעזרת השם, רק ברכות, רק ברכות טובות. אריה כהן, תודה רבה לך. תודה. אריה היה כאמור אביו של סרן שילה כהן, מפקד צוות מיחידת שלדג שנפל בקרב על קיבוץ בארי בין סנרות, שרץ להגן על על השכנים שלו. עכשיו אנחנו רוצים לדבר קצת, לקחת את זה למבט אחר. ממתי החמאס מתכנן את האירוע הזה? וסגן אלוף במילואים יונתן דחוך הלוי, חוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני חוץ וביטחון, עסק בנושא וחקר אותו, וחושף לראשונה חומרים בלעדיים על אופן ההבנה של החמאס את ישראל החל משנת 2021. שלום יונתן. בוקר טוב. בוקר טוב. אז כן, מה בעצם המחקר שלך בעצם מגלה, חושף? המחקר התמקד בעניין אחד פשוט, נסות להבין מה חשב, אמר ועשה בתקופה שקדמה למתקפת השבעה באוקטובר, ולכן אני פניתי למקורות הראשוניים, כלומר לאתר של גדודי אל-קסאם, לעיתון הרשמי של חמאס, למקורות נוספים של חמאס בטלגרם, כמובן לרעיונות שערכו בכירי חמאס לאורך השנים האחרונות. הנקודה המעניינת הייתה שהצגת הגישה של חמאס באותה תקופה חושפת למעשה את, את, את הכוונות ואת המימוש של הכוונות לפעולה עצמה שבא לידי ביטוי בשבעה באוקטובר. כלומר, על אף העונה שאנחנו אכלנו אותה, וצריך לומר כביכול שהחמאס מארגון מקאו מרגיל רוצה להפוך לסוג של שלטון ולאפשר קיום של חיים סמי נורמליים ברצועה, בעצם אתה אומר ממקורות גלויים, לא משהו, לא שהצלחת להפעיל פה פגסוסים וכולי, אתה מגלה בעצם את הדברים גלויים, מה שקרה שחור על גבי לבן. האמת היא שהתמונה הייתה ברורה כבר לפני כן מהמקורות הגלויים, והמקורות הגלויים הם חלק מתמונת המודיעין, אי אפשר לנתק אותם. אז בוא נלך נקודה נקודה, אני אשאל אותך, אתה אומר חמאס מתכנן, קודם כל בנקודה הראשונה, חמאס תכנן בשיתוף פעולה עם ארגוני טרור אחרים, מתקפה משולבת מכל החזיתות. זאת אומרת, הדבר הזה היה מתוכנן, כולל גם ניצול המשבר הפוליטי בישראל. אמת, הם אומרים את זה בצורה מפורשת. תראה, אני אתן רק דוגמה קלה. הם תכננו, הם ביצעו תרגיל, כיבוש מפקדת אוגדת עזה. התרגיל שודר, ראו את המתחם, עליו נכתב אוגדת עזה. גדודי אל-קסאם תרגלו את הכיבוש, נכנסו לכל החדרים, כבשו, השתלטו על כל המתחם. זאת אומרת, כשמדובר על תוכניות סודיות וכולי חשאיות, לא, זה הדברים שהם תרגלו. הם, בכל התרגילים שאותם סקרתי, שחמאס ביצע, היו תרגילים שנתיים, אותם מתווים תורגלו של כיבוש עמדות צהל, כיבוש בסיסי צהל, כיבוש התנחלויות, תפיסת חיילים ואחרים אזרחים כבני ערובה. הנקודה המרתקת שהייתה שהתרגילים היו תרגילים שנתיים שנערכו בדצמבר, מאותה סדרה שנקראת על הרוקון השדיד. התרגיל הרביעי הוקדם באופן חריג לפני, כחודש לפני מתקפת השבעה באוקטובר. בספטמבר, זה התרגיל שהודיעו עליו. אז תסביר לי, אתה יודע, אני מניח גם אתה איש מודיעין וכולי. הרי מודיעין זה גם ניהול סיכונים וכולי, ולא על כל, ואתה יודע, ויש הרבה התראות שבסופו של דבר הופכות להתראות שווא. פה נדמה שהיה פה את כל הסימונים, אז מה, זה איזה בליינד ספוט פסיכולוגית שלנו כלפי הפלסטינים? אני חשבתי, אני אתן לך את התזה שלי. בגלל ההיכרות כביכול האינטימית שלנו, שאנחנו חושבים את הפלסטינים, חשבנו שאנחנו יכולים לשלוט להבין באמת לאן הם הולכים ואם הם מתכוונים ברצונות, ולא חשבנו שהם מסוגלים. לעומת זאת, מול החיזבאללה בצפון, אין לנו את ההיכרות האינטימית הזאת כביכול שאנחנו בתוכם, ולכן לכן עסקנו בהם ברצינות הרבה יותר גדולה, ואנחנו רואים את התוצאות בימים אלו ממש. זה שאלה במישור אחר.
אבל כן. לפני כן, אני רוצה לומר שזה קשור לזה, רוצה לציין נקודה קריטית בהבנה של תמונת המודיעין. מתי היית אמור לדעת שהצד הפלסטיני אינו מורתע? וזהו, אתה יכול לראות את זה באופן חד משמעי. מרגע שהחמאס נתן אחריות באופן רשמי לפיגועי טרור ביהודה ושומרון וגם בשטח ישראל. וזה הייתה נקודה קריטית שפה הייתה צריכה להעמיד את התפיסה הישראלית, התפיסה שהייתה קיימת אז, בפני פסינה. כי זה לא קרה קודם. והם, אגב, הם דיברו ואמרו את זה. זה השוני המשמעותי שקרה. לגבי המודיעין, כיצד מודיעין עובד? המודיעין נערך אכן מול הסיכון הגבוה ביותר, שזה היה כמובן חיזבאללה. אבל חל שינוי. והשינוי שחל הוא זה התפיסה של אחדות הזירות שהחלה כבר קודם לכן ונוצתה בהצלחה ראשונה במאי 21, אבל הם פיתחו וקידמו אותה לרמה מאוד גבוהה של שיתוף פעולה. הגורם, נכנסו שני גורמים מרכזיים. אחד, זה ההבשלה של אותה חזית המשותפת, ואז אנחנו רואים את ההחלטה אצל סינואר בגלוי כבר באפריל 22, שקיימת הזדמנות להוציא את המהלך הגדול. והנקודה השנייה שהייתה זה לאחר הבחירות בישראל, שהם זיהו את זה כהזדמנות פז עבורם להוציא לפועל את הפעולה, וככל שהעמיק המשבר הפנימי בישראל, כך גבר התאבון, כן, להוציא את הפעולה. אתה חושב שהם תכננו את זה באמת? אני שואל יונתן, אתה חושב שזה שההחלטה היא החלטה, אתה יודע, יש מי שיגיד, אתה יודע, אני לא רוצה להגיד, כי ברור שהתוצאות הן איומות, אבל יכול להיות שאם היו מחכים עוד חודש, חודשיים, אנחנו כבר לגמרי היינו מפורקים מבחינה פנימית. אתה חושב שזאת הייתה החלטה לשיטתך מתוכננת לתאריך מסוים ספציפי בשנה כזאת וכזאת, על פי חישובים, לא יודע, דתיים, לא דתיים, אכסוטולוגים או מה שלא היה, או שזה פשוט הוא החליט, סינואר, טוב, זה הזמן, עכשיו אני יוצא, זה הרגע. תראה, אני יכול לדבר רק על נתונים ומה שיש. להערכתך, אני מדבר איתך, אני מדבר מבחינת הערכה. גם הערכה, אבל אני רוצה להוסיף את הנתונים, כי בלעדי זה אי אפשר. אחד העיתונאים הוותיקים בלבנון, הוא דיבר על כך שהפעולה הייתה אמורה להיות בערך כשנה לאחר מכן, בתיאום עם חיזבאללה. אחדות השורות, המשמעות של הזירות, המשמעות שלה שחמאס כפופה לחיזבאללה ואיראן, כי הם הכוחות החזקים. סינואר החליט לצאת לבד מבלי להתקן את איראן או את חיזבאללה. ולכן, לדעתי, הדבר הזה מלמד שהאג'נדה הייתה פלסטינית, וכך גם אמר נסראללה, בנאום הראשון שלו אחרי 7 באוקטובר. להחתי, וכתבתי את זה גם בסקירה, סינואר לא רצה לתת לגורמים השיעים את הכתר של משחררי פלסטין, והוא רצה להיות זה שמנע את המערכה לשחרור פלסטין, מתוך הערכה, ברגע שהוא יתחיל את המתקפה, כל שאר הגורמים יצטרפו בהכרח תחת מנהיגותו. כן, סגן אלוף במילואים יונתן דחוך הלוי, חוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני חוץ וביטחון, מפרסם אתמול מחקר באמת על תחילת המלחמה, חומרים בלעדיים. תודה רבה לך אדוני. תודה רבה. טוב, עכשיו נשמע שיר, השיר הוא תרקדי של אושר כהן שנוצר לזכר נרצחי המסיבה ברעים, מסיבת הנובה. שוב, עוד אחד מהאירועים הטרגיים שלא נשכח כל חיינו. נשמע ונמשיך את התוכנית. תרקדי, השירים עושים לך טוב, כולם חברים כאן, אחים אחיות. תרקדי, תעופי בלי לחשוב, פה ושם תרגי קצת, תשמרי לך כוחות,
אולי תברכי. אין לנו זמן, אולי תברכי. הם עוד מעט כאן, ואם תשמעי שפיפות הדשא, חוטי ישן, תרוצי מהר את נגד הזמן, שריקות העדף, עמודי ענן, אל תעצרי אני בדרך, ועם היה את בטח חוקדת לך שם. בטח חוקדת לך שם. תרקדי, אל תדאגי, זה הנוף שכלום לא יזיז לך, גם לא אש הקרבות. תרקדי, נתראה בקרוב, כולם מחכים לך, רק עוד כמה שבתות. אל תדאגי, ייקח לנו זמן. אל תדאגי, עוד מעט כאן, ואם תשמעי צריפות הדשא, חוטי ישן, תרוצי מהר את נגד הזמן, שריקות העדך, עמודי ענן, אל תעצרי חוקדת לך שם, את בטח חוקדת לך שם, את בטח חוקדת לך שם. לא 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 לא, מקלט, אל תעצרי כי את לוחמת, ואם היה את בטח חוקדת לך שם. בתוך הטרגדיה הנוראה מה שעברנו בשבעה באוקטובר, לפעמים הגיעה אפילו טרגדיה כפולה, וזה הסיפור של אלון שמריז זכרו לברכה, שנחטף בשבעה באוקטובר מבדוק כאן בקיבוץ כפר עזה, וב-15 בדצמבר 2023 נורה בשוגג על ידי לוחמי צהל במהלך הקרבות בשכונת סג'איה. אני רוצה לומר שלום לאביו, אבי לולו שמריז. שלום אבי. שלום, שלום. אתה יודע, זה, פה זה, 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 זה פעמיים פצע, יש את הפצע כמו של השבעה באוקטובר, של האירוע הנורא, וגם אחר כך העובדה שאלון שרד ובסופו של דבר נורא בשוגג. איך,
איך איך חיים את את הסיטואציה? אנחנו חיים מאז ה-15 בדצמבר בתחושת פספוס. הצבא פספס את אלון שלנו ולא מעט מהאירועים, ואלון יכול להיות היום מחובק על ידינו, אבל הצבא בכל הזדמנות שאלון הספיר סימן עוד, פספס אותו, והסוף הטרגי, שאלון עשה הכל נכון. התייצב מול הצבא עם דגל לבן, הוריד את הבגדים שלו, ועמד מול הצבא, והצבא במקום לחבק אותו ירה בו. לחלוטין, אני חושב שכל עם ישראל חש את זה ביחד, את הכאב, את את הצער על על האירוע הזה. אני בוא נחזור בשבעה באוקטובר, אתה גם היית בקיבוץ או שרק אלון היה? כן, למעשה כל המשפחה הייתה בקיבוץ, כל אחד היה בביתו. אני הייתי בבית שלי עם הבת ועם אשתי, אלון היה בבית שלו בדור צעיר, הבן הבחור יונתן עם מארגני הטקס של המשפחות היה בביתו, ועידו הבן השני היה בביתו כשהזיקו אותו לכיתת הכוננות. כל אחד היה בבית שלו. כל הנוחבות הגיעו לשכונת דור צעיר איפה שאלון היה, ומשם התחיל כל האירוע, והם פשוט במהלך משעה 6:30 ועד 10 דאגו לפרק בית בית שם בדור צעיר, ופשוט שלפו את אלון מהבית שלו וחטפו אותו לעזה. שנה אחרי, אני יודע שיש הרבה כעסים, ויש גם הרבה, אתה יודע, מעבר לכאבים וכולי, ואנחנו מדברים לכל עם ישראל, בסוף אנחנו, אתה יודע, אנחנו עם אחד, ואנחנו לא, אף אחד לא יכול, דיברתי מקודם עם אביו של של שילו כהן, זכרו לברכה, שנפל בקיבוץ בערי ומסדרות וזה וכולי, ואני רוצה את התובנות שלך, אבי. מה למדת עלינו ועל העם ועל בכלל? ואם יש לך מילה מנחמת גם, אז גם... אני אוהב את עם ישראל בלי, לא מעניין אותי ימין, שמאל, שחורים, לבנים, זה ממש לא מעניין. אני אוהב את עם ישראל, עם ישראל מפרגן לאלון, מפרגן למשפחת שמריז, אני לא רואה כאן הפרדה בין גורם כזה או גורם אחר, ומכאן גם הקריאה היום בשבע בערב, כשיערכו את הטקס של המשפחות, זה טקס מאחד לכל עם ישראל. לצערי אפשר לגרום לעם ישראל להגיע לטקס הזה בגלל המגבלות של פיקוד העורף, זאת הייתם רואים את החיבוק הרחב, שאני, הבן שלי, המארגנים של הטקס, מחבקים את עם ישראל. אבל אי אפשר לשכוח את מה שקרה בשביל לעשירי 2023. אי אפשר לשכוח כזה דבר. פשוט שחטו אותנו בבתים שלנו, שרפו לנו את הבתים, אנסו לנו את הנשים, הרגו את התינוקות. אי אפשר לשכוח כזה דבר. ברור שאי אפשר לשכוח, אני טועה, אבל שוב, ברור, אמרתי את זה, זה היום הכי מדמם של העם היהודי מאז שסגרו את את המשרפות באושוויץ. אבל אתה יודע, והיה פה שוב שרשרת כשלים מטורפת, אף אחד לא מתחמק מזה וכולי, אבל בסוף הרוצחים, האנסים, המפלצות, הם לא בני עמנו, גם אם מישהו פה כשל בצורה מחפירה, ברור שאתה יודע, אתה יודע במי האשמה, כן? כאילו לא... אין לי ויכוח איתך בכלל. מי שאשם באירוע הזה זה החמאס, זה אך ורק החמאס. אבל אני אומר עוד פעם, ואני לא צריך להגיד את האבל הזה, אבל אני אומר אותו. לא, לא, זה לא אבל, אני מקבל, אני לא בעניין של אבל, ברור. החמאס עשה את מה שעשה, אבל אתה מבין שהפקירו אותנו. וההפקרה הזאת הייתה לאורך כל הסדרה, מהנהגת המדינה ועד הצבא והמשטרה, פשוט הפקירו אותנו. אתה מבין שעל גזרה של קרוב ל-60 קילומטר, היו 600 חיילים שהגנו עלינו, אתה מבין שהיו 12 טנקים, שמתוכם חלק לא היו כשירים, אתה מבין שעל כל הגזרה הזאת היו שני מסוקים, זה פשוט מחדל נוראי.
עכשיו, זה לא היה אמור להיות כך. זה לא היה אמור להיות כך. אתה יודע ואני יודע שיש אוגדת עזה, ויש כוחות חטיבה צפונית וחטיבה דרומית, והיו צריכים להיות פי שלוש מזה כוחות, אבל המחדל הכי נוראי זה התראה. תאר לך שהיו נותנים לנו חצי שעה התראה קודם. אני מסכים, ברור. כיתת הכוננות הייתה הולכת ולוקחת הנשקים, ומתפרסים על הכניסות של הקיבוץ, היינו מצליחים לעצור את המתקפה הזאת, יכול להיות שהיו נפגעים, אבל לא בכאלה כמויות, לא היה כזה טבח. אני מניח שאין לילה שהמחשבה אילו לא עוברת לך בראש, דלתות מסתובבות, מה היה קורה, אני בטוח, אנחנו... אני יכול לכאן, מכאן רק אבי להגיד לך, שמע, אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו באמת, מותו של אלון הוא מזעזע והוא בלתי נספס והוא טרגי, אני בטוח שהוא גם עד רגע זה הוא טרגי נורא גם עבור הלוחמים שביצעו את זה, הם לא ישכחו את זה כל החיים שלהם. אני מכאן אלא לשלוח לך חיבוק ולהגיד לכם תודה בשם עם ישראל, ושבעזרת השם תחזרו כמה שתר מהר לקיבוץ. תודה לך. טוב, עכשיו נעבור למם. סגן מם הוא מפקד צוות ביחידת רוכב שמיים, הוא מרעננה, הוא החל את המלחמה כלוחם ביחידת רוכב שמיים בכיסופים, הוא צו שהחזיק גדוד 51 של גולני נדמה לי, ואחר כך הוא נלחם גם בלחימה עצמה. שלום סגן מם. שלום. קודם כל אם תספר לנו בערך מה שאפשר על מה זה רוכב שמיים. כן, בטח. רוכב שמיים זה יחידה שעוסקת במזלטים, ברחפנים, בכל הכלי חוזי האוויריים. בעצם אנחנו יחידה שחוברת לגדודים, כל צוות חובר לאיזשהו גדוד, ובעצם מבצעים איתם את התמרון, חוברים אליהם ובעצם מסייעים להם מהשמיים. מסייעים להם בעצם העיניים שלהם מהשמיים. זה המטרה שלנו בשטח. אוקיי, עכשיו תספר לי על השבעה באוקטובר. אתה במוצב בכיסופים, זה המוצב שהיה בו לדעתי סרן אורי שני שמקום דמו מגדוד 51, רובעית 51. נכון. אז אני והצוות שלי סגרנו במוצב כיסופים, אחרי שבאותו שבוע התחלנו בנחלו, אז עברנו לכרם שלום, ובאמת רק באותו שישי החליטו שנסגור בכיסופים. באותו שישי באמת אגב היה מדהים, היה... תפילה של שמחת תורה שבאמת הוביל אורי שני בצורה מדהימה, והיה אווירה כל כך טובה באותו שישי. היה לכם התראות? ידעתם משהו? היה איזשהו, אמרו לכם להיזהר משהו בימים לפני? תראה, היה כוננות בגזרה, היה כוננות רגילה, אבל היה כוננות של, אתה יודע, באותה תקופה היה את כל עניין עם הבלוני תבערה. כן. היו הפסדים על הגדר גם, היו... זה פשוט לא הכוננות למשהו כזה. כן, אתם חשבתם אם יהיה, אז יהיה בלונים או זה, לא, אף אחד לא העלה על דעתו, אף אחד לא קיבל גם את המידע שעשויה או עלולה להיות מתקפה כזאת, בטח לא בדרגים שלכם. לא, לא קיבלנו מידע כזה. אוקיי, מתחילה המתקפה, מתחילה ירי רקטי על בשש וחצי, והתחלת המתקפה על המוצב, מה קורה? כן, נכון, אז אנחנו באמת קמים לממש נפילות במוצב כבר, בשש וחצי, ישר לוקחים את הנשק, רצים למרחב המיגונית הכי קרובה, שנמצאה ממש מול החמל של כיסופים. כן, שם בהתחלה חשבנו שזה איזשהו, אני והצוות שלי, חשבנו שזה איזשהו יום קרב שמתוכנן, אולי חיסלנו איזה בכיר, לא היינו בטוחים כל כך מה קורה, ופשוט היינו שם, חיכינו שזה ייגמר, עד שפתאום התחלנו לשמוע קולות ירי. קולות ירי, אבל גם הצלחנו לזהות שזה לא M16, שזה כנראה קלאצ'ים. שזה קלאצ'ים. כן, בדיוק. וישר כשהבנו את זה, הבנו שרגע, כנראה שיש פה אירוע יותר גדול, ושאנחנו, החשמל גם נפל בבסיס. החשמל נפל וגם הקליטה נפלה, אז לא היה לנו שום דרך ליצור קשר עם מישהו בחוץ. וישר הבנו שאנחנו רוצים רגע לקבל קצת ודאות, אז באנו לרוץ לחמל, תחת הצבע אדום והנפילות. נכנסנו לחמל, שם ממש נכנסנו והתחלנו, ראינו את הפניקה ואת ההיסטריה שנמצאה שם, וישר הבנו, הסתכלנו בפסקלים של התפסיות לפני שהם נפלו ו... הבנתם את גודל המתקפה. אגב, בשלב הזה יש כבר מחבלים שמנסים להיכנס לתוך המוצב? אז עדיין לא, זה היה ממש בשלב שרואים את המחבלים חוצים את הגדר.
כן. ממש רואים כמויות של מחבלים חוטים את הגדר על אופנועים, על טנדרים, ברגל, הכל. כמויות ענקיות של מחבלים. ומבינים בעצם מהר מאוד שהם בדרך גם למוצב. מקמנו ממש בכניסה לחמל. פתחנו שם זיג בשביל למנוע מהם להגיע לחמל, כי החמל היה איזשהו נקודה מרכזית שהרבה הגיעו אליה, גם משפחות של קצינים של הבסיס הגיעו, היה שם תינוק בן כמה חודשים שנמצא בתוך החמל, אז ממש זה היה נכס חיוני שם שהיינו, שהיה חשוב כי להגיע. החמל היה בכיסופים, החמל בכיסופים היה מוגן, חמל שאפשר לסגור אותו זה לא חמל שאפשר לה... כי נגיד בנחל עוז שרפו את החמל. אז לא, אז אפשר גם חמל כזה, אם אתה מצליח להיכנס אליו, אתה יכול לשרוף אותה, אתה יכול לעשות מה שהיה בנחלות. כן. תיאורטית. אז באמת, ישר התמקמנו בכניסות לחמל, המחבלים התחילו להיכנס בשין ג' ממש כמה דקות אחרי ש... באמת, רב גבורה של הלוחמים שהיו בשין ג' ותומר נגר שהיה בבונקר בחוץ, צריך לומר, אני רוצה להגיד את זה, כי יודע שכל מיני דיבורים, והלוחמים של גולני נלחמו בחירוף נפש, נהרגו בעמדות שלהם, עם כדור אחרון, כן, תמשיך. לא, זה באמת, זה גבורה שאי אפשר לתאר אותה. אתה יושב שם, אני ישבתי שם, ואני חיכיתי שם, חבלים ייכנסו, ואני שומע כמויות של ירי, וכל הירי הזה, זה בחור אחד, בשם תומר נגר, ש... שסיים את כל הנגב שלו עם 675 כדורים, חיסל עשרות מחבלים שם, שהיו מגיעים אלינו, היו מגיעים לקיבוץ, ובאמת, זה גבורות ש... תומר נגר הוא גיבור אמיתי, היה. וגם דוד מיטלמן ונועם בן מוחה, שהיו בשין ג' וגם נלחמו, וחיסלו עשרות מחבלים, באמת הצילו שם חיים של המון אנשים. ואחרי זה, מחבלים כן התחילו להיכנס, התחילו לחדור למוצב, ישר הם ניסו להיכנס, כאילו ניסו לפנות לחמל, התחלנו להוריד אותם שם, הם הבינו שהם לא הצליחו בהתחלה לפחות להגיע לחמל, אז הם פנו לכיוון השני, לכיוון המגורי בנות. באמת באותו שלב התחילו להיכנס גם הרבה פצועים שהיו בסיורים, באמת הקימו בחמל איזשהו נאפל, איזשהו נקודת פינוי כזו ששם מטפלים בכל הפצועים. גם ניסינו לטפל, ניסינו לעזור איפה שאנחנו יכולים שם, להניח תחבושות ודברים בסיסיים. ואז הבנו שיש שתי בנות שבמגורי בנות שלא הצליחו להגיע לחמל על הבוקר, ובעצם נמצאות שם ומתנהלים שם קרבות, שהמחבלים חודרים לשם. אז הבנו שאנחנו צריכים ללכת לעזור שם, ויצאנו חוליה קטנה לכיוון המגורי בנות. הגענו לשם, ובאמת הזירה קשה, המון פצועים, מנהלים שם קרבות מאוד אינטנסיביים עם המחבלים. נהלנו שם קרבות במשך זמן, ניסינו תוך כדי גם לפנות הפצועים, כי היו שם הרבה פצועים שהיו דחופים מאוד לפינוי, ובעצם ביחד עם הלוחמים של גולני, שהביאו פנטר, הביאו איזשהו כלי משוריין, שנצליח להביא אותו תוך כדי כל הצלפים של הנוחבות, נצלחנו לפנות את ה... את הפצועים שהיו שם, גם במיגונית שהייתה ממש ליד המגורי בנות, שגם נלחמו שם בסיפור בפני עצמו, המיגונית של כיסופים, ששם גם נפלו שבעה לוחמים, הרבה פצועים שגם פינינו אותם ישר לחמל. ובעצם המשכנו שם לתאר קצת את השטח מהמחבלים, קרבות שערכו כמה שעות, עד שהגיעו כוחות של אגוז, כוחות של אגוז זה התגבורת הראשונה שהגיעה, כן. באותו יום. ואגוז הגיעו, התחילו גם באמת לתאר את המוצב, חטפו שם גם עבדות קשות, גם קרבות מדהימים של לוחמי אגוז, ואנחנו בעצם חזרנו חזרה לחפות על החמל ועל כל הכוחות שהיו שם, התחלנו להחביר את הזיק. הזיק גם היה באוויר שם כבר באותו שלב, והתחיל להוריד את המחבלים מהשמיים. כמה מחבלים? אנחנו ממש נפנס. כמה מחבלים נכנסו למוצב? כיסופים? כמה עשרות. זה היה גם כמה גלים. בגלל שכבר לא היה איזשהו שין ג' ש... צריך לומר, מי שנחם זה חיילים בודדים. חלק מה... נדמה לי שאורי יצא לכיוון הישוב, יצא עם, עם נמר, הוא יארג אחר כך בערב שהוא יחזור למוצב. מי שמנהל זה מי שנשאר בתוך המוצב. קרבות גבורה. אני יכול רק באמת להגיד לך, סגן מם,
תודה רבה לך, תודה רבה לך על הגבורה של אותו יום, תודה רבה לך על מי שצלחתם להציל באותו יום, על הלחימה, באמת, לחימה שלדורות תיזכר. אתם דור הגבורה והתקומה, אין מילים אחרות, תודה לכם. תודה רבה לך. ערך ויפיק אסף נבו, הפקה שני רומנו, אחראים על השידור אריק בן דוד, טלה אשל, בני שאולסקי ויציק אהרון, אחראי על השידור בצפון בני אלפרין, בדיגיטל רות מתיתיה ארגון, חל קדוש עידו טבת, שתהיה לנו שנה טובה ושנשמע בשורות טובות.